רבנו גילה יסוד, סוד גדול מאוד. זה סוד התיקון הכללי. כשרבנו גילה את הצירוף של 10 מזמורים בתהילים, שהם בונים בעצם את התיקון הכללי, אז רבנו אמר שמבריאת העולם חיכו לגלות את הסוד הזה. בתפילות של עם ישראל יש כוח גדול מאוד. אדרבה, עיקר הכוח של עם ישראל זה בתפילה. יעקב אבינו אומר ליוסף הצדיק, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי, ואומר, כתוב בתרגום, בצלותי ובאותי, בתפילתי ובבקשתי. מכאן אומרים חז"ל, אין כוחם של עם ישראל אלא בדרך של תפילה. וכשתקנו לנו את התפילות המסודרות, שחרית, מנחה, ערבית, התהילים, כל זה תוקן על פי סודות מאוד מאוד גדולים. וכתוב בספרים הקדושים שכל סדר של תפילה זה לא שמישהו חכם תיקן את התפילות האלה, אלא זה רוח הקודש שירדה ממרום על חכמי אותו הדור, אנשי כנסת גדולה שתיקנו את הברכות ואת התפילות ושאר סדר התפילות והבקשות שלנו. רבנו גילה לנו ואמר לנו, בתיקון הכללי, בצירוף הזה של 10 מזמורי תהילים, יש בזה סודות נוראים שמצילים את האדם בכמה וכמה בחינות. דבר ראשון, כל פעם שאדם אומר תיקון הכללי, זה פועל תשובה עצומה ונוראית. וטוב לערער, תוך כדי האמירה של התיקון הכללי, טוב לערער בירורי תשובה. זה דבר אחד. דבר נוסף אומר רבנו, זה לא רק שזה מתקן את העבר, זה גם שומר את האדם מכאן ולאבא. יש אור רוחני שיורד ונפעל מהתיקון הכללי ששומר על האדם. ואנחנו בדור שלנו, כולנו יודעים כמה שמירה אנחנו צריכים. הצילני מאויביי, מאויבי נפשי, דוד המלך צועק, וכל זה בתוך הקולי אל השם והצעקה, קולי אל השם והזין אליי. הצילני מאויבי נפשי, דוד המלך אומר, יש אויבי הנפש של האדם, זה היצרה, זה הסתרא אחרא, שכל רגע מבלבלים אותנו ומפילים אותנו במידות לא טובות ובתאוות של העולם הזה. ואנחנו במלחמה, בפרט עכשיו, בתקופה שלנו, אנחנו במלחמה נוראית, אנחנו צריכים הגנות. אומר רבנו שאמירת התיקון הכללי כל יום זה ממשיך שמירה והגנה על האדם. ובפרט מה שלאחרונה קצת התחיל להתפרסם בעולם, שהרב אמר שטוב מאוד להגיד 7 פעמים תיקון הכללי. אני רוצה לספר שהרבה אנשים שקיבלו על עצמם את זה, ואומרים 7 פעמים תיקון הכללי, אמרו לי כפשוטו, אנחנו רואים ניסים גלויים. אדם שאומר כל יום 7 פעמים תיקון הכללי, רואה ניסים גלויים בחיים שלו. לכן העניין של התיקון הכללי זה סוד מאוד גדול, סוד של תשובה ותיקון על העבר, סוד של שמירה על העתיד, שרבנו גילה את הסוד הזה, ורבנו אמר שמבריאת העולם רצו הצדיקים לגלות את הסוד הזה, של הצירוף הזה של 10 מזמורי תהילים שפועל כזה תיקון גדול. לכן, עכשיו העולם הולך ורועש וגועש, ואנחנו לא יודעים מה ילד יום ומה יכול לקרות, צריך לדעת, צריך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אחד הדרכים הגדולות ביותר, הפנימיות, העצומות, שפועלות דברים נוראים, זה אמירת תיקון הכללי, ובפרט שאדם, טוב שאדם ירבה באמירת התיקון הכללי. אפשר להגיד את זה 3 פעמים, 4 פעמים, ואשרי מי שזוכה להגיד את זה 7 פעמים ביום. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.